כולנו שונים, וזה נפלא. יש לנו תכונות שקל לראות. גובה, סגנון שיער, מין וצבע עיניים. ויש לנו תכונות אחרות שקשה לנו לראות. מאכל שאהוב עלינו, פחדים, הכישורים המיוחדים שלנו. גם הדרך שבה אנחנו רואים את העולם היא שונה. לדוגמה, מה אתם רואים בציור הזה? רוב האנשים רואים ברווז, ויש כאלה שרואים ארנב. בכל מקרה, ראיתם נכון. זהו רק תרגיל שנועד להמחיש שכל מוח פועל בצורה שונה. המוח הוא המחשב של הגוף. אצל כל אחד הוא עובד אחרת. הוא שולט בדרך בה אנחנו לומדים, ולכן כל אחד מאיתנו טוב בדברים שונים. הוא שולט ברגשות שלנו, ולכן אנחנו חווים רגשות באופן שונה זה מזה. בנוסף, הוא שולט על איך אנחנו מתקשרים. המוח משפיע על החושים, על רגשות, ועל האופן שבו אנחנו יוצרים קשרים חברתיים. לפעמים יש כאלה שאצלם הוא משפיע קצת אחרת, וזה ידוע בשם אוטיזם. להרבה אנשים יש אוטיזם, לכן סביר שאתם כבר מכירים מישהו על הרצף האוטיסטי. אז בואו נלמד כמה דברים על אוטיזם. הייחוד במוח של אדם עם אוטיזם יכול לגרום למצוינות במשימות מאתגרות כמו מתמטיקה, ציור או מוזיקה. ויכול גם להיות ההפך, ולהקשות עליו להבין פעילויות שלנו נראות פשוטות, כמו לרכוש חברים. החושים שולחים מידע אל המוח שלך בכל הקשור לסביבה ולאנשים אחרים. אבל כאשר המוח והחושים אינם מתקשרים, המוח מוצף, וזה משפיע על הדרך שבה אנחנו רואים את העולם. דמיינו שאתם הולכים ברחוב. כך מוח אוטיסטי עלול לחוות את אותה הליכה ברחוב. מפחיד, לא? למרבה הצער, אדם עם אוטיזם לא יוכל לתאר במילים כיצד הוא מרגיש. ולמרות שיש בלגן בראש שלו, כלפי חוץ נראה שהכל בסדר איתו ואין לו את היכולת לבקש עזרה. הרי כולנו מפתחים דרכים שיעזרו לנו להירגע במצבים לא נוחים. מביטים לצדדים, מחבקים את עצמנו, כוססים ציפורניים, נושכים שפה. גם אנשים עם אוטיזם מפתחים התנהגויות שעוזרות להם להתמודד עם רגעים לא נוחים. פעולות אלו עלולות להתאפס בעינינו כמוזרות. אבל זו הדרך שלהם להירגע. וכשזה קורה, זה אומר שקשה להם. הדבר המתחשב שאפשר לעשות באותו הרגע כדי לא להכביד עליהם, זה פשוט לא לעשות מזה עניין גדול. ובטח שלא לצחוק עליהם חלילה. זכרו, רק בגלל שפלייסטיישן לא קורא משחקי אקסבוקס, זה לא אומר שהוא מקולקל. אנשים עם אוטיזם זקוקים לחברים שמוכנים להקדיש זמן כדי להכיר אותם. עם תקשורת טובה והרבה סבלנות, לכולם יהיה טוב יותר. אנשים עם אוטיזם הם לא חולים או מקולקלים. הם פשוט רואים את העולם מנקודת מבט שונה וייחודית, ועם מעט תמיכה מחבריהם, הם יכולים לחלוק את תפיסתם הייחודית איתנו. אוטיזם יכול לגרום לדברים נפלאים לקרות.